שבס קוף למד זיין. מי שהיו לו שני תינוקות, אחד למול אחר השבת, אחד הזמן של הברית שלו זה יום ראשון, ואחד למול בשבת, והוא החליף ושכח ומלט של אחר השבת בשבת. זאת אומרת, הוא לקח תינוק שהזמן שלו יום ראשון, מל אותו לפני הזמן בשבת, אז הוא לא עשה שום מצווה, חייב חטוס. מה קורה להפך? היה לו אחד למול בערב שבת ואחד למול בשבת ושכח ומלט של ערב שבת בשבת, אז גם עכשיו שהוא בא למול בשבת הוא היה טרוד במצווה. היה לו תינוק שאפשר למול אותו היום והוא הלך ומלט של אתמול, זאת אומרת הוא קיים מצווה, כי ההוא של אתמול סוף כל סוף הוא מל אותו. רבי אליעזר מחייב חטוס, כיוון שאת אותו של יום שישי היה אסור למול היום. ורבי ישוע פותר, כיוון שסוף כל סוף הוא קיים מצווה, הוא מל את התינוק, אפילו שזה כבר לאחר זמנו, אבל זה גם מצוות מילה. ככה למד, כמו שגרסנו עכשיו, רב הונה, הוא מתני שברייש החיה ובסייף החלוקים. אבל רב יהודה הוא מתני להפך, הוא מתני פתור. מה הוא אמר? במקרה של הסעיפה כולה אלמה מודים שפטור, כמה שסוף כל סוף הוא קיים מצווה, וכל המחלוקת היא במקרה הראשון, במקרה שהוא מלט של יום ראשון בשבת. והגמרא מפרשת, רב הונא מתנה חייב דתניא, אמר רב שמעון בן אלעזר, לא נחלקו רב אליעזר ורבי ישוע על מי שהיו לו בית תינוקות, אחד למול בשבת ואחד למול אחר השבת, שכח ומלט של אחר השבת בשבת, זאת אומרת שהוא לא קיים היום שום מצווה, כי הוא מל אותו בתוך זמנו שהוא חייב. על מה נחלקו? על מי שהיו לו בית תינוקות, אחד למול בערב שבת ואחד למול בשבת, ושכח ומלט של ערב שבת בשבת, שרבי אליעזר מחייב חטוס ורבי ישוע פותר. מה הוויכוח? ושניהם לא למדו אלא מעבודת כוכבים. מה הכוונה? אומר רש"י בפרשת שלח לך בספר במדבר, שם מובאת פרשת עבודת כוכבים, ושם הוקשו כל החטאות שבתורה לחטאת של עבודה זרה. אז רבי אליעזר סבר כעבודת כוכבים. מה עבודת כוכבים? אמר חמנה לא תעביד, והיא עביד מחייב החינמי. אמרו לו לא למולת של יום ראשון, אלא לא למולת של השבת הזאת, ובכל אופן הוא מר חייב חטאת וחנה מלושנה. ורבי ישוע, הוסום לב מצווה, הכה מצווה, שם שהוא עבד עבודה זרה לא קיים שום מצווה. פה נכון שהיה אסור לו למול, אבל סוף כל סוף הוא קיים מצוות מילה. זה המהלך של רבו. רב יהודה אמת ניפטו, הוא מקל יותר, זה תנגיד. אמר רב מאיר, לא נחלקו רב לזה ורבי ישוע על מי שהיו לו בית תינוקות, אחד למול בערב שבת ואחד למול בשבת, ושכח ומלט של ערב שבת בשבת שהוא פטור. למה? כי סוף כל סוף הוא קיים מצוות מילה, זה ודאי פטור. על מה נחלקו? על מי שהיו לו בית תינוקות, אחד למול אחר השבת ואחד למול בשבת, והתבלבל ושכח ומלט של אחר השבת בשבת, שרב לזה מחייב חטוס כי הוא לא עשה מצווה, מל אותו בתוך הזמן. רבי ישוע פוטר, כבר נראה למה. ושניהם לא למדו אלא מעבודת כוכבים. רבי אליעזר סבר כעבודת כוכבים. מה עבודת כוכבים? אמר רחמנו לא תעביד, וכי יעביד מחייב החינם מאצלנו לא שנה. רבי יהושע, למה הוא פותר לפי דעת רב מאיר, לפי דעת רב יהודה? הטעם לא תריד מצווה, אחרי תריד מצווה. כאן אצלנו נכון שהוא לא קיים מצווה, אבל הוא בא לקיים מצווה, היה תרוד בלעשות מצווה, הוא רצה למולת של השבת, רק הוא החליף בין התינוקות. אז אפילו שהוא לא קיים מצווה, כי הוא מלט של ההוא שעוד לא הגיע זמנו, בכל אופן על תרדה כזאת, על מעשה כזה שבא בגלל תרדה למצווה, אין חיוב. תני רב חיה אומר, תני רב חיה אומר, היה רב מאיר, לא נחלקו רבי אליעזר ורבי ישוע על מי שהיו לו בית תינוקות, אחד למול בערב שבת ואחד למול בשבת, ושכח ומלט של ערב שבת בשבת שהוא
חייב, לא כמו שלמדנו מקודם ברב מאיר, הוא לומד אחרת, שהוא חייב. לכאורה, למה הוא חייב? כי סוף כל סוף, לכתחילה היה אסור לו לבוא ולמול את התינוק הזה. על מה נחלקו? על מי שהיו לו בית תינוקות. אחד למול ביום ראשון אחר השבת, ואחד למול בשבת עצמה, ושכח ומנת של אחר השבת בשבת. שרבי אליעזר מחייב חטוס ורבי שועה פותר, מתפלט הגמרא, אשתו במקרה הקודם אמרת רבי שועה סייפה דלא כאביד מצווה, במקרה השני עכשיו שהוא מעלת של יום ראשון בשבת, אז הוא לא קיים מצוות מילה. רבי שועה בא ואומר פטור, פותר. רישא דכאביד מצווה מחייב שהוא מל את של יום שישי בשבת, רבי שועה יודע שהוא חייב חטאת, למה? הרי סוף כל סוף קיים מצווה. אמרי דבי רבי ינאי, מדובר במקרה מיוחד. רישא כגון שקדם הוא מל את של שבת בערב שבת, הוא עשה החלפה גמורה, היו לו שתי תינוקות, אחד יום שישי אחד שבת, בא ביום שישי עשה ברית, מה לטעור של שבת, לא קיים במצווה. עכשיו בא בשבת לברית ולקח את התינוק של יום שישי. כאן אני אומר ככה, אם הוא היה נזכר ותופס את עצמו שהוא החליף, היה מותר לו בכלל להביא סכין להתעסק עם מצוות ברית? אין פה שום מצווה. ההוא של אתמול, מצוותו הייתה אתמול, ואם לא מעלת אותו אתמול, תדמול אותו רק שבוע הבא, ביום ראשון. וההוא של היום, כבר מעלת אותו אתמול, אין מה למול אותו עוד פעם. אז במקרה כזה לא ניתנה שבת לדחות, אם בכל אופן הוא הלך ומעל, אומר רבי שועה, חייב חטוס. אבל סעיפה, שביום שבת יש לפניו שתי תינוקות, אחד של היום ואחד של מחר. אז ניתנה שבת לדחות. אז נכון שהוא הלך וטעה, אפילו שהוא לא עשה מצווה, אבל הוא טעה בדבר המצווה. לכן רבי שועה פותר. אמר לו רבה של רב כהנא, רישא נמי ניתנה שבת לדחות לגבי תינוקות דעלמא. גם ברישא, של שבת הוא כבר מל ביום שישי. אבל היום בשבת אפשר להתנות למול תינוקות אחרים, שזמן מנתם היום. אז ענה לו רב כהנא, להי גברה, מי הלא התייעי? לאותו אדם לא היה מוטל עליו שום תינוק היום, אז היה אסור לו בכלל להיכנס לעניין של מילה היום. לכן השגגה כזאת רבי שועה מודה שחייב חטוס. קטן נימול לשמונה, לפעמים מלאים אותו ביום השמיני, לפעמים ביום התשיעי, ולעשרה ולאחד עשר ולשנים עשר, לא פחות ולא יותר. הכיצד? כדרכו, תינוק בן יומו שנולד, תינוק רגיל שנולד, לשמונה. נולד לבין השמשות. הוא נולד בבין השמשות, אז אתה לא יודע אם הוא נולד ביום או נולד בלילה. אז ביום השמיני של אותו היום לא תמול אותו, כי אולי זה היום השביעי. תדחה את זה למחר, שזה ספק שמיני, ספק תשיעי. אז זה תשיעי. נימול לתשע. בין השמשות של ערב שבת, נולד בערב שבת בין השמשות, אז ביום שישי אי אפשר למול אותו, כי אולי נולד בשבת, ואז שישי זה עדיין היום השביעי. בשבת אי אפשר למול אותו, כי אולי זה היום היום התשיעי, וזה לא מחלל, לא דוחה שבת, אז נימול ביום ראשון שזה יוצא היום העשירי. אתה הולך ליום ראשון, אם יום ראשון זה יום טוב, יום טוב לאחר השבת, אז אי אפשר יהיה למול אותו גם ביום ראשון, כיוון שהוא לא דוחה יום טוב. אז דוחים אותו ליום שני, שזה יוצא יום 11, נימול ל-11. ומה קורה אם באותו שבוע, ביום ראשון ושני, היו שתי ימים של ראש השנה? אז אי אפשר למול אותו לא ביום הראשון ולא ביום שני, שניהם יום טוב. אז דוחים את זה לעוד יום, נימול ל-12. אומר הרמב״ם, דווקא בשני ימים טובים של ראש השנה, אבל בסתם יום טוב שני של גלויות, כן דוחה את היום טוב וכן מלאים אותו. אבל הראש לעומת זה אומר, לא, התנא שלנו דיבר בארץ ישראל. אז לא היה שני ימים טובים של גלויות, אבל הוא עדין סתם שני ימים של גלויות, שני יום טוב רגיל, גם כן דוחים ועושים את הברית אחרי היום טוב.
קטן החולה, אין מוהלין אותו עד שיבריא. אמר שמואל, חלצתו חמה. היה לו חום גבוה, וחלצתו נרפא מזה. לא מלים אותו מיד. נותנים לו כל שבעה לעברותו. שבעה ימים שיבריא. אם בא ילו, ויבעינן מעת לעת, צריכים שיהיו שבעה ימים כפול 24 שעות מלאים, או לא, תושמה. דתני לודה. לודה זה שם חכם. יום הבראתו כיום היוולדו. מה הוא מתכוון? כמו שיום הבראתו ביום השמיני, כך, כמו שיום הברית זה יום השמיני ללידתו, כך יום הבראתו זה ליום השמיני שחלצתו חמה. מה אילה? מה יום היוולדו? לא צריך, לא בעינן מעת לעת. אם תינוק נולד ביום ראשון, בערב, אחר הצהריים, לפני השקיעה, מתי ימולו אותו? יום ראשון בשבוע הבא, אפילו בבוקר. זאת אומרת, שעברו עליו בסך הכל, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. סך הכל, רק שישה מעת לעת מלאים. אין לו אפילו שבעה מעת לעת מלאים. אז כך גם יום הבראתו, לא בעינן מעת לעת. ואתה אומר, לא, לא זה הכוונה של לודה. לודה רק מתכוון לומר, כמו שה... ברית היא בשמיני ללידה, ככה ברית של חולה זה בשמיני להבראה. אבל מה? עדיף יום הבראתו מיום היוולדו. ואילו יום היוולדו לא בעינן מעת לעת. ואילו יום הבראתו בעינן מעת לעת. אומרת המשנה, אילו אין ציצינה מעכבין את המילה. מה זה ציצין? אומר רש"י, רצועות של בשר שנשארו מן העולה. שמעכבים את המילה. זאת אומרת שעוד לא התקיימה מצוות מילה שלא חתכו אותם. בשר החופת רוב ההתרה. האור הזה שחופת רוב ההתרה, אותו צריכים להוציא. מה זה? אומר רש"י, התרה היא שפה גבוה המקפת את הגיד סביב, וממנה משפע ויורד לראשו. טוב, ואם היה בעל בשר, אם התינוק הזה שמלו אותו היה שמן, ונראה הבשר למעלה מעולתו, מתקנו. צריכים לחתור גם כן. מפני מראית העין, שלא יחשבו שהוא לא מהו. שלא ינראה הרי. מל, חתך את העולה העליונה, ולא פרה, הוא לא גילה את האור התחתון יותר, כי, ולא פרה את המילה, כאילו לא מל. זאת אומרת, זה מעכב את המילה. אמר רבי אבינה, אמר רבי ירמיה ברבי, אמר רב, מה שאמרנו, בשר החופת רוב ההתרה, הכוונה החופת רוב גובהה של ההתרה, לא רק הבשר שחופת רוב ההיקף של ההתרה, אלא גם מה שחופת רוב הגובה. ואם היה בעל בשר וכולי, אמר שמואל, קטן המסורבל בבשר, זאת אומרת שהוא שמן ואב, והעולה מחסה לו, והבשר מחסה לו את מקום המילה. רואים אותו, כל זמן שמתקשה ונראה מהול, אם כשמתקשה העבר, אז הבשר נדחה אחורה והוא נראה מהול, אינו צריך למול. ואם לאו, צריך למול. זה הגרסה בדבריו של שמואל. במתנית תתנה את אותו דין בגרסה שונה קצת. רבן שמעון בן גמליאל אומר, קטן המסורבל בבשר, רואים אותו, כל זמן שמתקשה ואינו נראה מהול, צריך למולו. ואם לאו, אינו צריך למולו. מהי בעיניי? מה ההבדל בין הנוסחה של שמואל שאמר שמתקשה ונראה מהול פטור, או בין הנוסחה של רבי שמעון בן גמליאל שאמר מתקשה ונראה ואינו נראה מהול חייב בברית? היא כבעיניי הוא נראה ואינו נראה. שזה לא ברור. קצת נראה, קצת לא נראה. אז מה? לפי הגרסה של שמואל שאמר, כל זמן שמתקשה ונראה מהול אינו צריך. אבל אם זה נראה ואינו נראה, הוא כן צריך לחתור. אבל לפי רבי שמעון בן גמליאל שאמר, כל זמן שנתקשה ואינו נראה מהול, זאת אומרת שרואים שהוא לא מהול, צריך למולו, אם זה נראה ואינו נראה, לא צריך למול. כן. מל ולא פרה. תונו רבונו למל אומר,
זה המוהל בעצמו אומר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. אבי הבן אומר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אז לפי הגרסה בגמרא, משמע שקודם כל המוהל מברך, ואז מיד הוא חותך, שאסור להפסיק בין הברכה למילה, ואיך שהוא גומר לחתוך, אבי הבן אחר כך מברך להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. מביא כאן התוספות קושייה בשם הרשב"ם, איך? הרי כל המצוות צריכים לברך עליהם לפני העשייה, למה אבי הבן יברך אחרי שהמוהל חתך? אז לכן הרשב"ם באמת חולק. הרשב"ם אומר שקודם כל אבי הבן מברך, ורק אחר כך המוהל, ואחר כך עושים את הברית. אבל רבנו תם לא מסכים. רבנו תם מקיים את הגרסה של הגמרא. רבנו תם אומר, מה אם עובר לעשייתם? אנה מילה, כשהמברך עצמו עושה מצווה, כשמישהו עושה מצווה בעצמו, צריך לברך לפני העשייה. אבל אם מישהו אחר עושה את המצווה, אפשר לברך גם אחרי. והראש והר"ן מוסיפים כאן אותה, שאולי אם המוהל מל, ואני אברך, אולי אני אברך והוא לא ירצה למול. נמצא שבירכתי לבטלה. לכן אני לא יכול לברך לפני עשיית המצווה. עוד טעם מוסיף הראש כאן ואומר, שברכת אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, זה לא ברכת המצוות, זה ברכת השבח. אנחנו משבחים את השם שהוא זכה, שהוא זיכנו להיכנס לבריתו של אברהם אבינו, משבחים אותו על זה. מתי ההזדמנות? בזמן שעושים ברית. אז לכן לא דווקא צריך לעשות את זה לפני המילה, אלא גם אחרי. כך נוהגים מהאשכנזים. ספרדים בירושלים נוהגים מנהג אחידה, כך מנהג ירושלים הספרדים, באמת לעשות כמו הרשב"ם. לברך קודם כל, שאבי הבן יברך, אחר כך המועל ואחר כך המילה. טוב. העומדים שם אומרים, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה או לחופה או למעשים טובים. והמברך, אחר כך עומד מישהו ומברך, הוא אומר, אשר קידש ידיד מבטן. מי זה הידיד? רש"י אומר זה יצחק, שנאמר עליו, בנך יחידך אשר אהבת, זה ידיד. תוספות אומר שידיד, אומר רבינו תם, זה אברהם אבינו, שנאמר, מה לידידי בביתי, זה מתייחס לאברהם אבינו. חוק משערו שם, שערו זה בבשר, אז חקיקה בבשר הוא שם, זה הברית. וצאצאיו אחריו, צאצאיו חתם בעוד ברית קודש. על כן, בזכר זאת, אל חי חלקנו, צורנו, צווה להציל ידידות שערינו משחת. מה זה משחת? אומר רש"י זה הגיהנום. למען בריתך ששם בבשרנו, רואים שהברית יש לה סגולה להציל מגיהנום, ברוך אתה השם, קורא את הברית. המלת הגרים אומר, ברוך השתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. והמברך אומר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למול את הגרים ולהטיף מהם דם ברית, שימלא דם ברית לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, ברוך אתה השם קורא את הברית. המלת העבדים, עבד כנעני, שמלאים אותו, אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. והמברך אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למול את העבדים ולהטיף מהם דם ברית, שלמלא דם ברית רוקת שמיים וארץ לא נתקיימו, שנאמר, אם לא בריתי יום ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, ברוך אתה השם קורא את הברית. אדון הלוך רבלזר דמי לא בלי נדון. אומר את המשנה, רבלזר אומר תולין את המשמרת ביום טוב ונותין לה תלויה בשבת. מה הכוונה? אנחנו מדברים על אדם שיש לו חבית, חבית ריקה או חצי ריקה, והוא רוצה לפרוס עליה בד שנקרא משמרת. למה זה נקרא משמרת? אחר כך הוא שפוך את היין מעל הבד, כל היין ייכנס פנימה והבד תתפוס את השמרים, לכן קוראים לה משמרת. יש כאן שתי בעיות. לפרוס את הבד יש בעיה של אוהל, הוא יוצר אוהל הרי, מתחתיו נהיה חלב. שתיים, כשהוא ישפוך את היין אחר כך,
אפשר להגיד שזה נראה בורא. אז כך, רבי אליעזר אומר, תולין את המשמרת ביום טוב. ביום טוב אפשר להתחיל לפרוס את המשמרת, אבל בשבת אל תפרוס אותה. זה אוהל. אבל אם זה כבר פרוס, מותר לשפוך על זה יין אפילו בשבת. נוטלין לתלויה בשבת, כי זה לא דרך ברירה. ככה לא בוררים. וחכמים אומרים, אין תולין את המשמרת ביום טוב. ואפילו אם זה כבר תלוי, אין נותנין לתלויה בשבת יין. אבל מה כן מותר? דבר אחד, נותנין לתלויה ביום טוב. יוצא כאן שרבי אליעזר מקל. שואל את הגמרא, השתא רבי אליעזר אוסופי אוהל הרי לא מוספינה. רבי אליעזר סובר, כפי שנראה עוד מעט, שאסור להוסיף אפילו על אוהל הרי. למעבד לכתחיל השארי, הוא יתיר לפרוס לכתחיל המשמרת ביום טוב. מה הדיון? איפה זה היה? זה תנא, עמדנו לי בקוף חפי. פקק החלון. רבי אליעזר אומר, פקק של חלון. כזה מין לוח כזה שסותמים איתו את החלון. בזמן שהוא גם קשור וגם תלוי, תלוי קצת באוויר, פוקקים בו את החלון. ואם לאו, אין פוקקים בו. עוד מעט נראה למה. וחכמים אומרים, בין כך ובין כך פוקקים בו. והסביר, ואמר רבי בבא חונה, אמר רבי יוחנן, הכל מודים שאין עושין אוהל הרי בתחילה ביום טוב. אסור לבנות אוהל הרי ביום טוב. ואין צריך לומר שאסור בשבת. לא נחלקו אלא להוסיף על אוהל הרי. שרבי אליעזר אומר, אין מוסיפים ביום טוב, וקושי ואין צריך לומר בשבת. וחכמים אומרים, מוסיפים ביום טוב, ואין צריך לומר, מוסיפים בשבת, ואין צריך לומר ביום טוב. אז מה, אתה רואה שרבי אליעזר מחמיר, הוא סובר שאסור להוסיף על אוהל הרי ביום טוב. אז איך כאן הוא אומר שמותר לפרוס את המשמרת לכתחילה ביום טוב? עונה הגמרא, הסיבה שרב לזר כאן מתיר ביום טוב, זה לא בגלל שזה לא נקרא אוהל הרי. אלא מה? רבי אליעזר סבלה כרב יהודה, דתניה. אין בין יום טוב לשבת, אלא אוכל נפש בלבד. רבי יהודה, מתיר לא רק אוכל נפש, מתיר אף מכשירי אוכל נפש. הוא רוצה לסנן את היין. מה אתה אומר לו? תפרוס את המשמרת, זה אוהל? אז מה? מכשירי אוכל נפש הותרו ביום טוב. אומרת הגמרא, אמר דשמינא לרב יהודה במכשירים שאי אפשר לעשותן מערב יום טוב. אבל מכשירים שאפשר לעשותן מערב יום טוב משמעת לי? שיפרוס את המשמרת לפני החג. אומרת, מה אתה צודק? רבי יהודה לא שמענו שהוא התיר. אבל זה רבי אליעזר. שאמר כאן מותר, היא יותר חזקה, עדיפה מדי רבי יהודה, שהוא יתירה אפילו דברים שאפשר לעשות מערב יום טוב. אומר כאן תוספות, שצריך לומר שאם היה מסנן את היין לפני יום טוב, אז הטעם של היין לא היה כל כך חזק. לכן עדיף לעשות את זה ביום טוב, ולכן רב לזה מתיר. שגמרא למדנו בגמרא ליל בקוף למד דלת, שאין מסננין חרדל ומסננת שלו ביום טוב. למה? כיוון שאפשר לעשות את זה לפני. זאת אומרת, תוספות מדבר לא לדעת רב לזה, תוספות מדבר לדעת רבונו, שמתירים לתת לתוך המסננת יין ביום טוב, אומר תוספות, זה בגלל שאי אפשר לעשות את זה מערב יום טוב, את הסינון. זה היה מקלקל את טעם היין. עד כאן דף קוף למד זי.